שני נושאים. אוקיי, הנושא הראשון זה הזיהום של הדלקים בנתב"ג. אז קודם כל בפשוטו, מה שקרה בפשוטו, שיש שם איזה בעיית זיהום כלשהי, ועכשיו מנסים, ובגלל בעיית הזיהום אי אפשר להטיס את המטוסים, ועכשיו מנסים לבדוק מאיפה הגיע הזיהום, ומחפשים אלטרנטיבות וכו' וכו'. אז איזה תובנות יש לכם ממה שראינו בכתבה? דברו. עכשיו השאלה נשאלת היא, זה מה אתה יכול ללמוד מהכתבה הזאת? זאת השאלה בעצם. מה אתה יכול ללמוד מזה? שאם סתם נכנס במחשבה רע, או איזה משהו כאילו שלא מסתדר לי, אני צריך כאילו קודם כל לחפש. מה הבעיה? אוקיי, אוקיי. מה כאילו, נגיד, מהשפה שלנו, שורש הבעיה. אוקיי. ומה הדבר המעניין שאיזה שכל יפה יש במה שהיה פה בכתבה, במה שהם גילו בעצם? גילו את ה... מאיפה זה בא? אבל מה הם גילו? הם חילקו, בוא נגיד, כל המערכת, וגילו שבחלק מסוים, מפה הבעיה. נכון. צמצמו אותה, כאילו, מהגדול לכתב. צמצמו אותה, מאיפה זה מגיע. אוקיי. צוואר הבקבוק. ומה גילו? מה הם גילו? הם גילו שזה לא הבעיה בשאיבה המרכזית, זה הבעיה, יש צינור עשיר שהולך לנתב"ג, ושם בקצה שלו זה הבעיה. עכשיו, ואז הם מנסים להביא אלטרנטיבות, חלופות, כאילו מכליות וכאלה. עכשיו, מה בן אדם יכול ללמוד מהדבר הזה? מה זה אומר בעצם? מה זה אומר? איפה פה הנמשל אצל כל אחד ואחד? שלא תקוע. נמצא חלופות. לא, לא, ברור, ברור, אבל אני רוצה, תראה לי איפה קורה אצלך, שיש איזה סוג של בעיה במערכת, ואז אתה תראה, אם הם נגיד היו מגלים שהבעיה נמצאת בראשי, אז יכול להיות שאומרים, מבקשים לכל האנשים לא לנסוע, אני יודע מה, לא לתדלק, אני לא יודע מה הם מבקשים. אבל לא ביקשו את זה. עכשיו, זאת אומרת שזה כאילו בשורה טובה בעצם. זה שגילו שהבעיה לא בשורש, זה בשורה טובה. עכשיו, מה זה אומר לגבי כל אחד ואחד? למשל, אם אני מרגיש רע. אוקיי. אז אני יכול להגיד, כאילו, רגע, איפה נוצרה הבעיה? אם זה בשורש, כאילו יש, או כאילו בדרך, בצינור, איפשהו יש בעיה. ואז אני יכול לגלות שבאמת אולי הבעיה היא לא בשורש, אלא בקטע האחרון, שאני מפרש לא נכון, או חושב לא נכון ברגע האחרון, כאילו בקטע האחרון. בהתלבשות האחרונה. כן. אוקיי. אני מבחינתי יש פה הקבלה מאוד מדויקת. ההקבלה היא שבן אדם קורא לו דבר רע, הוא רואה זיהום, אין לי מושג הרגילו את הזיהום הזה. אבל הוא רואה דבר מזוהם, הוא רואה איזה בעיה בחיים שלו, ואז הוא אומר, בוא נבדוק למה רע לי. ואז קודם כל כשהוא הולך לשורש, הוא מגלה שבשורש של המציאות אין טוב ורע. זאת אומרת, קודם כל הוא מגלה שבשורש אין בעיה. כי אפשרות אחת אומרת שאם רע לך, יכול להיות שהמציאות רעה. זאת אפשרות א', אולי רע לי כי המציאות רע, ועל שאתה בודק את זה, אתה אומר, רגע, המציאות לא יכולה להיות רע או טובה, כי אין לו מציאות טוב או רע. אז קודם כל, אתה גם מבין שהבעיה היא לא במקור. המקור שמספק לך את הדלקים, אין לו בעיה. ואפילו הם ראו שכשמה שהם מספקים במחליות למקומות אחרים, אין בזה בעיה. הבעיה היא, ואז אתה מגלה שהבעיה היא רק בצינור הספציפי שהולך לנקודה ספציפית. זאת אומרת, אתה מגלה שזה שרע לך, זה לא בגלל שיש בעיה בשורש, זה בגלל שאצלך משהו יתקלקל בסוף בכלי קיבול שלך. נכון? יש משפט שאומר, מפי עליון לא תצא הרעות והטוב. מה זאת אומרת? אלוהים מהצד שלו אין טוב ורע, הוא מצידו עושה לך אור פשוט, כלומר הוא עושה את מה שהוא עושה, חשבת לפי הכלי קיבול שלך, אם אתה צדיק אז יוצא לך טוב, אם אתה רשע יוצא לך רע. אבל זה כאילו הכל לפי הכלי קיבול של הבן אדם. אני חווה עכשיו, מבין את מה שאתה אומר, ובאיזשהו מקום אני לא מבין. הבנתי כאילו את מה שאתה אומר, שכאילו בסופו של דבר הכל אחד טוב ויפה, אין טוב ויפה, הכל אחד, בסדר? בגלל שאני, כאילו המערכת שלי, זה בשורה טובה ובשורה רעה. כאילו המערכת שלי היא לא יכולה לקבל, יש כאילו ניגודים, ואז אני מתחיל להריץ בתוך המערכת, במקום למצוא את הנקודה, לפתוח את זה, כאילו לשחרר את זה, לאחד את זה. אני כל מה שניסיתי להגיד, שפה הם הביאו שכל מעניין. השכל אומר שהרבה פעמים שאתה חושב שיש בעיה, זה לא תמיד בעיה מערכתית. הרבה פעמים זה בעיה נקודתית.
ברגע שהם גילו שהבעיה היא רק נקודתית, אז יש בשורה טובה שעכשיו אתה יכול להביא אלטרנטיבות, אתה יכול להחליף שם את הדלקים, אתה יכול לעשות הרבה דברים. זאת אומרת, מה שבעצם אתה לומד מכך, זה שאם הייתה בעיה במציאות שהמציאות הייתה רעה, אז באמת לא עליך מה לעשות עם זה. אבל למזלך, כשאתה מתבונן פנימה, אתה מגלה שבמציאות אין טוב או רע. וזה הבשורה הטובה. הבשורה הטובה היא שזה לוקח את האחריות מהמציאות, מסיר אחריות מהמציאות, אומר הבעיה אצלך. פז אומרים, הבעיה היא לא אצלנו, הספק הראשי, באלוהים. הבעיה אצלך כצרכן, אתה נתפג, שם אצלך התקלקל משהו בצינור, בדרך. עכשיו, זה בשורה טובה לצרכן. זה בשורה טובה לשאר הצרכנים. כי עכשיו אנחנו יודעים מי האחראי, אבל אנחנו יודעים שהבעיה היא לא שורשית. זאת אומרת שכל בן אדם הבן אדם שמתבונן לתוכו, שהוא מגלה שבשורש אין בעיה, אז זה בשורה טובה. אבל אם הוא מגלה שבשורש אין בעיה, אז הוא לא רואה את הבעיה. לא, נכון, השאלה היא איפה השכל שלך נמצא. אבל אם הוא... השאלה, נכון, אתה מבין שבשורש אין בעיה, אבל אתה לא חושב על השורש, אתה חושב על הנפרדות. לא, אבל אני מריך רק גילי שבשורש, אז אין ממש בעיה, כי כבר הגעת למקום הזה שהכל שלם בזה, אז אין בעיה. הבעיה היא זה כשאתה, אולי, אם אתה מדמיין אולי את השורש, הסבבה, אולי אם אתה מדמיין אותו. השאלה איפה אתה נמצא, גם אם הגעת אליו, השאלה איפה אתה נמצא, אם אתה מסתכל מתוכו או מבחוץ. תראו, זה מאוד יפה הסיפור, כי בעצם יש בדיוק את נתב"ג. זה כאילו מרמז לבן אדם, שהוא כאילו הרבה פעמים מהמחשבות שלו, שהוא מגלה שיש איזה בעיה, זה משבית לו את כל החיים. עכשיו, מה קרה פה? האנשים תכננו טיסות, תכננו זה, וסטופ. כאילו, זה משבית לך את כל התכנונים. אתה מתכנן, יש לך תוכניות וסיפורים, ואז פתאום אתה מגלה שיש לך איזה בג במערכת של עצמך בראש, וזה עוצר לך את כל התוכניות, כי לא משנה מה תכנת, זה מפסיק. אז אתה אומר, רגע, מאיפה הבעיה הגיע? למה זה מפסיק? למה אני מרגיש תקוע בחיים? אז אתה בודק, רגע, מה הבעיה? אתה אומר, רגע, אבל במציאות אין רע, אז למה רע לי? אז אתה אומר, יש בעיה בצינור. בכלי יש בעיה בצינור. ואז אתה אומר, עכשיו צריך למצוא דלק חלופי, עד שנטפל. מה זאת אומרת? אתה מבין שעכשיו אתה חייב, קודם כל, אתה לא יכול להמשיך להשתמש בצינור הקיים. רבי נחמן אומר שבן אדם נאנח, הרבה פעמים הוא כאילו, מה זה הנחה? אתה מפסיק לנשום, אז אתה חוזר לנשום עוד פעם. רבי נחמן אומר שאתה נאנח, אז אתה כאילו מנתק את עצמך מהחבל הרע, ואתה מחבר את עצמך לחבל הטוב, או הפוך, תלוי על מה אתה נאנח. אבל הרעיון הוא שהם כאילו אומרים, טוב, מעכשיו המטוסים לא ייקחו מהצינור, הרגיל, המזוהם, אנחנו ניקח מהאלטרנטיבה. זאת אומרת שהבן אדם עצמו מבין שהוא אומר, טוב, אז אני לא יכול להשתמש בחשיבה הקיימת שלי, כי אני מבין שזה צינור מזוהם, אני עכשיו צריך לנסות למצוא מכליות אלטרנטיבות. מה זאת אומרת? אתה כאילו בודק איפה במקומות אחרים טוב לי, ואת השכל של המקומות האחרים שטוב לך, אותו אתה מנסה להשתמש למקומות שרע לך. אבל אתה מבין שלטווח ארוך, אתה חייב לסדר את הצינור. אתה חייב לסדר את הצינור, מהרבה מבחינת עלויות. זה כמו נגיד סוג של אמונה מול שכל. להשתמש במכליות זה סוג של אמונה, זה פתרון זמני. רע לך, טוב, תאמין שזה יהיה בסדר. אתה לא יכול לאורך זמן להשתמש באמונה. כמה אתה יכול להאמין? אתה חייב שמתוכך להבין. אתה אומר, לא, אני חייב שהצינור עצמו, שמחובר מהשורש אליי, שבשכל אני אבין שזה טוב. אתה לא יכול להגיד, בוא נברח לאין שכל. אתם מה, מכליות זה כמו האין שכל. באין שכל אין בעיה, טוב, בוא נעבור לאין שכל. אתה אומר, לא, אבל מחליות זה לא פתרון קבוע, אתה לא יכול כל הזמן להיות על אין שכל. נגיד, רע לך, אתה עושה מדיטציה, שכח מזה. אבל אתה אומר, אבל לא כל היום יכול לעשות מדיטציה, אני גם חי את החיים הרגילים. אז אתה חייב לסדר את הצינור. מה זאת אומרת לסדר את הצינור? שבחיים הרגילים שלך, שביום יום, גם שם לא יהיה זיהום. ולמזלך הגדול, בשורש אין בעיה. הבנו את הנושא הספציפי. את הרעיון הבנתי. כן, עכשיו אתה שואל שאלה, אבל איך עושים את זה? כן, איך אני לוקח כאילו אנרגיה אחרת, או כוח אחר, או חשיבה אחרת, וכאילו יוצא מעצמי בינתיים על הבטריה הזמנית, כדי לחזור ל... אני אענה לך. תסתכל, מה היה השכל פה? הם בדקו בתחנות דלק, נגיד, וראו שזה בסדר. אז שהדלק שם בסדר, אמרו, אם הדלק בתחנות דלק בסדר, אז בוא ניקח אותו ונשתמש למטוסים. זאת אומרת, ששלב ראשון הם היו צריכים לבדוק איפה יש דלק תקין. מה שאומר, שאם אתה מרגיש שיש לך עבוד בחיים, דבר ראשון, אתה צריך לבדוק איפה יש לי חשיבה שכן עובדת.
אם אתה נגיד לדוגמה רוצה לברוח, אפשר לתת כאילו דוגמה ספציפית? זה מה שאני אומר עכשיו. לא, השאלה אם אני יכול לתת דוגמה. לא, שנייה. אבל בוא, אני רוצה לדבר בצורה מופשטת, שנייה, תסתכל. נגיד לדוגמה שיש לך בעיה באיזה מקום, ואתה מרגיש שיש שם חשיבה מזוהמת, שדלקים לא טובים שעושים זיהום אוויר, לא יודע מה בדיוק, אבל שזה גם הורס את המנוע, יכול להיות שהדלק המקולקל גם הורס את המנוע, אתה קולט שאם אתה ממשיך בחשיבה הזאת גם... יכול להביא אותך גם לאסון. אותך, זה הורס גם את המנוע של עצמך וכו' וכו'. אז דבר ראשון, אתה חייב לבדוק איפה יש מאגר נקי. כאילו, דבר ראשון, אתה חייב לחפש מה הדבר שגורם לי להרגיש טוב. וכשתבין מה גורם לך להרגיש טוב שם, עכשיו בוא תנסה לקחת את מה שגורם לך להרגיש טוב שם ולשים את זה פה. אני חייב לתת פה דוגמה, כי אני רוצה להבין את זה. רגע, זה הבנו את המבנה של זה? כן. אבל שלב א', אתה חייב לחפש איפה יש משהו שעובד. ואת השכל, אתה כאילו אומר, תגלה מה גורם לך ליהנות, ואת השכל של מה שגורם לך ליהנות, תנסה עכשיו להלביש אותו לאיפה שאתה סובל. זה במקום זאת, כן, כן, כן. אני עצמאי קטן בעבודות גובה וסנפלים, יש לי ימים שפשוט מאוד, בלילה או בבוקר, אני מחליט, כאילו אני מרגיש כאילו שלא בא לי לעבוד בקו. זה לא בגלל שאני עייף, זה לא בגלל שיש לי משהו אחר לעשות, פשוט כמו שפתאום אני מרגיש חסר אנרגיה ללכת מחר לעבודה. אבל אני יודע שאם בקו אני אקום ואני אעשה את זה בכוח, אני יכול פתאום כאילו... להתהפך. כאילו בוא נגיד, ההרגשה הזאת, שום הרגשה היא לא גבוהה. כאילו אם אני אמשיך, זה יתהפך. אנחנו נדבר על זה תכף, בסדר? זה